שלום חברים, כאן מובי גיא, וטקס האוסקר עומד להתרחש בעוד 3-4 ימים. הוא עוד מעט מגיע פה, השיא של כל הסרטים שהיו ב-2019. אני הלכתי לשנה לקולנוע יותר מ-30 פעם, ראיתי המון המון סרטים בשנה האחרונה, יעני 2019, ועכשיו זאת הרשימה של 10 הסרטים הכי טובים של 2019. אני יודע שקצת עשיתי את זה במדים, עבר איזה חודש פלוס כזה מאז סוף השנה, אבל אני תמיד עושה את זה לקראת טקס האוסקר, כי יש לפעמים הרבה מאוד סרטים טובים שמוגדרים סרטי 2019 שמגיעים לישראל רק כזה בינואר. לפני שאני מתחיל עם הטופ 10, 10 הסרטים הכי טובים של השנה, חשוב לי להתייחס לכמה honorable mentions. סרטים שהם היו באמת מאוד טובים, אבל לא הצליחו להיכנס לרשימה הסופית שלי. קודם כל אני רוצה להתייחס לסרט האחרון שיצא לי לבקר, נשים קטנות. זה סרט שהיה מאוד מאוד יפה, מאוד אהבתי אותו, מאוד, היה עיבוד באמת מאוד מוצלח לספר הקלאסי של לואיזה מיי אלקוט. בין השאר אני יכול להתייחס גם לאס של ג'ורדן פיל, שגם מצאתי אותו כבין סרטי אימה היותר טובים שהיו בשנים האחרונות. ועוד סרט אימה זה דוקטור סליפ, שגם נכנס פה לרשימה הזאת של ה-Honorable Mentions. אני גם חושב שהוא היה סרט שהיה עשוי נהדר, המשך ראוי לניצוץ. ועוד סרט אחד שהוא ב-Honorable Mentions שאני רוצה להתייחס אליו, זה שזם. סרט מצחיק, מקסים, חמוד ברמות, פן ענקי מבית היוצר של DC. מעניין, כל הסרטים שאני מתייחס אליהם בסרטון הזה, אתם יכולים להיכנס לפלייליסט של הביקורות קולנוע שלי ולראות את הביקורות עליהם במלואם. אז בואו נתחיל עם 10 הסרטים הכי טובים של שנת 2019. במקום העשירי, ג'וג'ו רביט. מאוד נהניתי מהסרט הזה. זה היה סרט מאוד מאוד משעשע, היה מאוד מאוד מצחיק. תעיקרות הייתי עושה את הגילום של אחד ההיטלרים הכי מצחיקים שצריך לראות באופן כללי שהיה. אבל מעבר לזה, זה סרט שיש לו גם הרבה מאוד דף בתוכו. יש סיפור באמת מאוד מעניין של הילד מההיטלר יוגן, שנהיה חבר של ילדה יהודיה, וכל התהליך הזה של ההתפכחות שהוא בעצם עובר ומבין, שזה הרבה מאוד התבגרות. זה סרט שהוא גם, יש בו הרבה מאוד קטעים מאוד מאוד רציניים, הומור גם מן הסתם מאוד מאוד טוב, ובאמת בין הסרטים הכי מצחיקים שיצא לראות בשנה האחרונה, אבל מצחיק גם עם הרבה מאוד עומק. במקום התשיעי, רוקטמן. הרבה יותר טוב מרפסודיה בוהמית, לא מעניין אותי מה אתם תגידו לי. הפנטזיה על החיים היה של אלטון ג'ון, זה מחזמר שלם. באמת, השילוב של השירים בסרט הם לאו דווקא רק בשביל להיות שם, אלא הם באמת משמשים חלק אינטגרלי מהסיפור. טרון אג'רטון, עכשיו אני זוכר אותו יותר מרק הילד, הבחור מקינגסמן, והוא בהחלט עושה תפקיד מאוד מאוד מוצלח בתור אלטון ג'ון. יש בו באמת דמות מורכבת שהם בונים אותה בתורו, וזה דווקא מעניין בגלל שאלטון ג'ון עצמו מעורב בהפקה של הסרט הזה, והוא רצה שככה יציגו אותו. זה סרט קשה, אבל גם מאוד מעניין, עם מן הסתם שימוש בשירים מאוד טובים של אלטון ג'ון, שהוא אחד המוזיקאים האהובים עליי באופן אישי. ובמקום השמיני, עכשיו אני הולך לקבל דיסלייק ממירי רגב. ימים נוראים. אני מאוד הרשים אותי הסרט הזה לטובה. זה סרט ישראלי, שאני חושב סרטים ישראלים לא נותנים להם את הקרדיט שהם לפעמים מגיע להם. אני חושב באמת סרטים ישראלים יש להם הרבה מאוד טוב, יש סרטים באמת שהם עושים אותם עם ארט, ובאמת הם באמת עשויים מאוד טוב, וזה דוגמה לזה. אין הרבה מאוד, יש כל מיני סרטים ישראלים שמתעסקים כאילו בתקופות, באמת בדרמות היסטוריות, מכל מיני אירועים היסטוריים שהיו פה בארץ, ואני מאוד אהבתי את מה שהם עשו בסרט הזה. הרבה מאוד זמן אני רציתי לראות סרט שמתעסק בכל הנושא של ההסתה והסיפור הזה שהיה בהסכמי אוסלו. בהחלט הסרט הזה נותן את זה. הקאסט שלו הוא נהדר, בחור שמשחק את יגאל עמיר הוא יוצא מן הכלל. אתה באמת מרגיש את זה, והשילוב המאוד מעניין של הסרט עם קטעים ממש אמיתיים הוא מאוד מאוד מעניין. כל הסרט הזה באמת הוא פשוט מרתק. ואני חושב הוא בין הסרטים הישראלים היותר טובים שיצאו בשנים האחרונות. במקום השביעי, קצין ומרגל. פולנסקי אנס. אני מאוד אהבתי את הדרמה התקופתית הזאת. אתם יכולים להגיע לפולנסקי מה שאתם רוצים, אבל הבן אדם הזה יודע לעשות סרטים. מבחינת איך שהסרט הזה בנוי, מבחינת איך שהוא מצולם, השימוש שיש בו בצבעים, במראה תקופתי ובסיפור עצמו, שהוא סיפור היסטורי באמת
מרתק, ויש הרבה בסרט הזה מה שהם אומרים על אירופה של היום, ואני אפילו אגיד מיוחד על צרפת. כל הסיפור השלם הזה של ג'ורג' פיקאר, שהוא יוצא באמת לחקור ולגלות את האמת כאילו על, באמת על פרשת דרייפוס, באמת נושא מרתק, מעניין, השחקנים שם הם נהדרים בכלל, ובאמת אני חושב שזה בין הסרטים המבוימים היותר טובים שיצא לראות השנה, בהחלט דרמה תקופתית מאוד מרשימה, מאוד מעניינת. ובמקום השישי, הנוקמים, סוף משחק, אנד גיים. רק מקום שישי? מה אתה מבין בק... לא, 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 עוד פעם, לא, לא! אין ספק שה... כל העשור הזה זה העשור השלם של מרוול שהיה. מרוול באמת היו... כל הפרנצ'ייז הזה הוא פשוט יוצא מן הכלל. וזה פינאלי ענק. 3 שעות, פאק איט, לא אכפת לי. זה באמת... בין הסרטים כאילו הכי מהנים שיצא לראות בשנה האחרונה, הפינאל איפה אני אתחיל אותו בכלל. וזה מעניין איך כאילו הסרט הזה הוא גם מעניין וגם ארוך, אבל... וגם כאילו בתור סוגר מאוד גדול, אבל עדיין מצליח לפתח הרבה את הדמויות, לעשות איתם הרבה מאוד דברים, והיו בו לא מעט רגעים מאוד מאוד עצובים אפילו, שלא נראה לי יש בן אדם שראה את כל הסרטים של מארוול, ישב ראה את הסרט הזה, ולא הרגיש טיפה עצוב מהסוף של הדבר הזה. אני באמת חושב שזה פינאלי נהדר לכל הפרנצ'ייז הענק הזה של מארוול. אני חושב שזה הזמן שלהם אולי קצת לעצור, אולי להירגע, לראות כאילו מה עושים כזה. ובמקום השישי, האירי, The Irishman. ככל הנראה הסרט הכי שאפתני שנטפליקס חשבו עליו בשנים האחרונות. כל הסיפור השלם של פרנק שירן בעולם המאפיה, בעולם הזה בעצם, מרטין סקורסזה הוא בן אדם שהתעסק כל החיים שלו עם... עם פשע אמריקאי, לכו תדעו, אולי הוא מנהל מאפיה בעצמו או משהו. זה מעניין, זה מציג נקודת מבט חדשה שאני מאוד אהבתי לראות את זה בעולם הפשע, ובכלל, לראות את רוברט דה נירו ואל פצ'ינו בסרט אחד ביחד, באמת כאילו פשוט תענוג ענקי. סקורסזה יודע איך לביים סרטים, איך לעשות אותם בצורה מאוד מעניינת. הסרט הזה זמין עדיין והוא לנצח יהיה זמין בנטפליקס, אז אני מאוד ממליץ כאילו לראות אותו בהחלט. פרויקט מאוד שבטני, מאוד גדול. שבהחלט הניב פרי בהחלט מאוד מאוד מוצלח. אני מאוד אהבתי את הסרט הזה. במקום הרביעי, עוד סרט נטפליקס. סיפור נישואים. נועה באומבך, הבמאי של הסרט הזה, אם אני מפתה את השם, עשה פה סרט שמרגיש אינדי. זה לא סרט שהוא מרגיש כל כך גדול. זה סרט נורא קטן. סיפור כל כך כל כך פשוט. פשוט זוג שמתגרש. אני... וכל מה שבא מזה. הריב על הילד, בית המשפט, הדברים, בהחלט, זה פשוט מעניין, זה החיים. זה למה אני כל כך התחברתי לסרט הזה. מעבר לזה שלראות את אדם דרייבר ואת סקארלט ג'והנסון ביחד, כאילו משחקים, זה פשוט תענוג לראות אותם, באמת שחקנים טובים, והם לא רק קיילו רן או בלק ווידו וכל הסיפור הזה. באמת, זה סרט שהוא כל כך פשוט שהוא יפה. אני יכול להגיד את זה, באמת סרט שהוא עשוי נהדר, מבוים נהדר, משוחק נהדר. ובאמת, פשוט סיפור מהחיים. ולפעמים זה הסרטים הכי מוצלחים. לאו דווקא הגדולים כל כך, אלא משהו שמרגיש כל כך פשוט ואנושי. ואני מאוד אהבתי את הסרט הזה. באמת זו הייתה שנה ממש טובה לנטפליקס, אם לא סופרים את הסרט הזה. ועכשיו אנחנו נכנסים לטופ 3, 3 הסרטים הכי טובים שהיו ב-2019. במקום השלישי, היו זמנים בהוליווד. אמנם... הוא כבר הפך להיות ישראלי לכל דבר, ואני כן כועס עליו על זה שהוא היה בפסטיגל קוונטין, אבל אין ספק שטרנטינו הוא בהחלט אחד היוצרים המאוד מעניינים, והוא עשה פה סרט שהוא מאוד אחר מקולנוע. הוא לא מרגיש כמוצר של הזמן הזה, הוא מרגיש כמו מוצר של שנות ה-60. יש בסרט הזה, זה סרט שהוא דריבינג קרקטר, שכל הסיפור של השחקן והפעלולן ואיך הם נמצאים בתוך כל הסיפור הזה, בהחלט מאוד מאוד מעניין, מאוד נוגע ללב. דיקפריו וברד פיט, הם פשוט נהדרים, נהדר לראות אותם בסרט הזה. סרט שהוא מעניין, כל כך רומנטי על הוליווד של פעם. אני באופן שהיא מאוד אוהב סרטים משנות ה-60, ובהחלט סרט מאוד שונה, ייחודי, הוא גם מצחיק, גם דרמטי, יש בו הרבה מאוד דברים, וגם פה, כמו במזרים חסרי כבוד, טרנטינו אוהב לשחק עם ההיסטוריה ולעשות מה שהוא רוצה, וזה מה שאני כל כך אוהב בבן אדם הזה. הוא עושה מה שהוא רוצה בלי לשאול אף אחד, גם אם זה ללכת לפסטיגל. עדיין נעריך אותו על זה. בהחלט סרט נהדר, פנטסטי, מאוד אהבתי אותו, ועכשיו אנחנו רק צריכים לקוות שטרנטינו יביים שנה הבאה את הפסטיגל, והכל יהיה טוב, כי מרגי ונועה לא היו שם!
במקום השני, 1917. פאק מי אהבתי את הסרט הזה. זה סרט שהוא עשוי נהדר. רוג'ר דיקנס, תנו לבן אדם הזה מצלמה מאלוהים יודע מתי, והוא יגרום לכל דבר להיראות מדהים. בן אדם יודע לצלם סרטים. סרט מלחמה שמרגיש כאילו ממש בטייק אחד, זה מדהים אותי איך באמת מצליחים לעשות דבר כזה. ועוד בסרט בכזה סגנון, בהחלט ממש ממש הרשים אותי. מעבר לזה, זה פשוט סיפור על המלחמה עצמה. לא צריך לתת את כל הרקע, זה פשוט החיילים שנמצאים בתוך הסיפור הזה. מה הם עוברים, והכל. וזה באמת מאוד מעניין, אני מצאתי גם את הדמויות שם להיות נורא קלות לעניין, בייחוד הפרוטגוניסט שבאמת שיר על העירו של טוב, והסרט הזה הוא לא עתיר כוכבים כל כך גדולים. הוא כאילו, יש שם כוכבים גדולים, אבל הם לא באיזה תפקידים ראשיים, הם מופיעים אולי לסצנה אחת. סרט שמעביר כל כך טוב את תחושת המלחמה, את כל מלחמת החפירות הענקית הזאת שהייתה באמת במלחמת העולם הראשונה. ובהחלט הסרט הזה השאיר עליי רושם מאוד טוב, ונראה לי הסרט הזה ייזכר כסרט מלחמה נהדר בעוד שנים. ובהחלט ממש אהבתי את הסרט הזה, הוא מוקדם מבחינתי סרט 2019, למרות שכאילו ביקרתי אותו כזה תחילת 2020 כזה. באמת, מאוד אהבתי אותו, ויש לי אימור של 90% שסם מנדס הולך לקחת את האוסקר על הבימוי. אין לי ספק אפילו. ועכשיו, במקום הראשון, ג'וקר. יש לי הרגשה שזו אולי תהיה אחת הבחירות המרכזיות של הרבה מאוד אנשים. הסרט הזה, זה כנראה הסרט שהכי השפיע עליי. כשאני חושב על הסרטים הכי טובים שיוצא לראות בשנים, אני לא חושב בהכרח על הסרטים שהכי נהניתי בהכרח. או הכי גדולים, או הכי מרשים, אלא סרטים שהכי נשארו איתי, שאני המשכתי לחשוב עליהם גם אחרי זה. כל הסרטים ברשימה הזאתי, היה לי את העניין הזה. חשבתי עליהם, התמקדתי בהם, חשבתי עליהם גם באספקטים קולנועיים, באספקט של שחקנים וזה. אבל אני לא חושב חשבתי על אף סרט כמו שחשבתי על ג'וקר. לא ציפיתי לסרט הזה. לא ממש הייתי בעניין, הייתי כזה, הופ, פעם אני אראה, הטריילרים לא כל כך הרשים אותי, ואז שמעתי אנשים מדברים על זה, ואמרתי, כן, אני אראה. רק מהמראה של הסרט, הסרט הזה מבוים נהדר, הוא משחק לחלוטין עם המציאות, דמיון וכל הדברים האלה, וזה פשוט נהדר הסרט. אבל הסרט הזה הוא כל כך לא מהז'אנר, הוא לא, אי אפשר להגדיר אותו כסרט גיבורי על, אני לא מגדיר אותו ככזה. אם הייתם לוקחים את השם של הסרט הזה ג'וקר, פשוט קוראים לזה כל דבר אחר, הסרט הזה עדיין היה נשאר טוב. סרט מעניין, זה סיפור על אדם, על כל מה שהחברה גורמת לו, ואיך הוא נהיה מה שזה. וזה מעלה באמת הרבה מאוד שאלות על החברה, על אנשים, על ריאליטי, על החברה שאנחנו חיים בה, כל מיני גישות שונות, אפילו דברים שמרקס נראה לי יכול לחשוב עליהם. זה בהחלט סרט שנשאר איתך, זה משאיר אותך גם במה שהבן אדם עצמו עובר, גם איך שכל החברה עצמה בנויה, גם אתה שואל את עצמך, מה אמיתי פה ומה לא? האם יכול להיות שהוא פשוט מדמיין את כל הסרט הזה? ובכלל, חואקין פיניקס, לא הזכרתי אותו עדיין כאילו בריקאפ הכללי, הוא מדהים. הבן אדם הזה לא הולך לצאת הביתה בלי אוסקר. אין על זה ויכוח. הבן אדם הזה באמת עשה תפקיד יוצא דופן, מרשים למדי, בין הטובים שראיתי בשנה האחרונה, ואפילו אולי הטוב ביותר. בונה דמות כל כך מורכבת, כל כך טרגי, תפלה כזה, באמת הוא מחזיק הרבה מהסרט הזה עליו, אבל גם הסיפור שעצמו של הסרט הוא טוב, גם שהוא מבוים הוא טוב, והוא באמת משאיר אותך עם הרבה מאוד שאלות, אתה חושב, האם הג'וקר הזה, האם צריך לזה סרט המשך? לא, אני לא מחפש את זה גם סרט המשך, סרט שהוא עומד טוב בפני עצמו. הלכתי לראות את הסרט הזה עם אבא שלי, ואבא שלי הוא לא יודע כלום על גיבורי על, אולי שמע את השם, אולי כאילו אומר, הנה בטמן או משהו כזה. הוא לא מכיר את זה, והוא אהב את הסרט הזה. הוא גם התחבר לכל מה שקורה עם הסרט הזה. וזה מה שאולי יפה בסרט הזה, שאתה לא חייב להיות איזה מעריץ ענק בשביל לאהוב את הסרט הזה. זה סרט פנטסטי, ואני לא חושב על סרט שישאיר אותי עם יותר אימפקט בשנה האחרונה מהסרט הזה, שגרם לי כל כך הרבה לחשוב ולהסתכל על דברים בצורה אחרת. זה אקספיריאנס. כל הסרטים ברשימה הזאת היו אקספיריאנס נהדרים. כל אחד בדרך שלו, אבל זה אני חושב היה הכי משמעותי בשבילי. הוא סרט שהוא כל כך שונה מהז'אנר עצמו, והוא יישאר בזכות זה. ובהחלט אני חושב, אני בהחלט אהבתי לסרט הזה, בגלל זה הוא מקום ראשון אצלי בסרטים של 2019. בכל מקרה,
זה היה עשרת הסרטים הכי טובים לדעתי של 2019. תנו לי לייק וסאב אם אתם לא עשיתם ותלחצו על הפעמון. תעקבו אחרי במדיות השונות ובאמת תכתבו בתגובת סרטון מה אתם חשבתם הסרטים שהיו הכי טובים ב-2019 או מה נראה לכם אתם יזכה באוסקר כזה או אחר או למה אני טיפש והסרט הכי גאוני ומקורי ב-2019 היה בכלל מלך האריות. אני הייתי מובי גיא, מקווה שנהנתם ונתראה בפעם הבאה. ביי!